יש פה על שולחן גם סרטי וידאו. ברור, יש כאן כי אלה סרטי הבוליווד הידועים? בהחלט, הבוליווד שמדובר על תעשיית הקולנוע הגדולה ביותר בעולם, כן? מדובר על כמות של למעלה מ-1200 סרטים מדי שנה, עורך סרט הודי ממוצע נמשך במשך 3 שעות, והבעיה היא שבתי הקולנוע בארץ לא נותנים במה לסרטים האלה. אם מגיעים סרטים הודים לארץ, אז מגיעים בהפקות אירופאיות, אמריקאיות. דוגמת, בוא ניקח את נער חידות ממומביי, שזכה להצלחה כל כך אדירה בשנה האחרונה. סרט מדהים, הספר עוד יותר יפה, הנה, ספר מדהים. אבל מי שראה את הסרט אין לו טעם לקרוא את הספר, נכון? אלא אם את רוצה לחוות את זה שוב ולבכות שוב. לא. לא, אני בוכה ממלא דברים אחרים, אין טעם לעשות את זה. אבל את יודעת מה? בואי נראה קטע מאחד הסרטים האלה. איך קוראים לסרט? הסרט, אנחנו נראה קטע מתוך הסרט אום שאנטי אום. זה סרט שבעצם מעין פרודיה. זה שם כל כך הודי. שם כל כך הודי. זה סרט שהוא פרודיה שעושים ההודים עצמם על תעשיית הקולנוע שלהם. בואו נראה קטע. אז בואו נראה. איזה טעים זה? חצי? רגע, תנו לנו לראות עוד. רוצה חצי? היא שרה תכף שיר. נתחלק בקלוריות. קוד? לגמרי. תגידי, זה כמו הסרטים הערבים של יום שישי אחר הצהריים לפני 20 שנה? לא, זה סטיגמות שיש על הקולנוע ההודי. הקולנוע ההודי היום הוא כל כך משובח, יש פה סרטים כל כך אדירים. זה לא תמיד קומדיות רומנטיות, או את יודעת, טרגדיות רומנטיות דביקות ביותר? לא תמיד, גם. זה המיינסטרים, אבל לא רק. היום בקולנוע ההודי ניתן כל כך הרבה סרטים שמתעסקים בעניינים, גם גלובליים וגם פנים הודיים, כן? נושאים של שחיתות בתוך הממשל ההודי יכול להיות. וכמו נושאים של, למשל, הדוגמה, הסרט הבא שאנחנו הולכים להקרין בפרויקט בוליווד סינמה צ'אי. מה זה הפרויקט הזה? סרט טארל זמין פער. איך קוראים לו? טארל זמין פער. סרט שמדבר על נושא הדיסלקציה, יחסים בין מורה לתלמיד בנושא הדיסלקציה, איך החברה מתמודדת עם זה, איך התלמיד מתמודד עם זה, איך בתי הספר, איך המשפחה. אבל יש המון סרטים אמריקאים הוליוודים כאלה, אז למה לראות את זה הודי? כי ההודים יודעים לפרוט יותר על הרגש, הם נכנסים אל תוך הנשמה של הילד, וכמובן באמצעות גם שירים שנכנסים אל תוך הסרט עצמו, כן? השירים זה חלק מאסט בתוך הסרטים ההודים, וככה זה נכנס אל תוך עשוי בצורה באמת יוצאת מן הכלל. כן, ומה זה הפרויקט הזה? איפה מוקרנים הסרטים? פרויקט בוליווד סינמה צ'אי זה נישה מתוך כל העסק שלי שנקרא הודו מסאלה, של הקרנת סרטים הודים באווירה הודית, באולם שרת בפתח תקווה. זה פרויקט שמתרחש כבר במשך 2.5 שנים. מגיעים כ-300-400 איש לא הודים להקרנה הזאת, כאשר לפני הקרנה הם זוכים באמת להצצה מעין, זה מינימליסטי. זה מקבל אותם? זה מינימליסטי, מקבל אותם, אולם קבלת פנים כזה, עם כיבוד הודי, עם צ'אי כמובן. ולפני הסרט, הרצאה קטנה שאני עורכת, שמקשר אל נושא הסרט, אל תרבות הודו, וגם מופע אמנותי קצר, זה יכול להיות רקדנים, כלי נגינה ומה לא. ואת לבושה ככה? אני לבושה ככה, כמובן. כי האופנה ההודית... ואפילו הילדה שלי, הקטנה שלי בת 4.5, גם הצטרפה, נכנסה כבר לעניינים. לבוש הודי. ככה ליום יום או לפורים? לא, ככה לאירועים. יש לי רעיון. מדי עבודה. נכון, המימונה הפכה לחג לאומי? למה שלא ניקח גם כמה חגים הודים? נראה נמלש כולם. והחגים ההודיים כל כך מדהימים. לזכר יהדות הודו. בהחלט. אנחנו רואים ברקע כל מיני תמונות של ביגוד הודי כזה, שאת תופרת אותו בארץ? לא, בכלל לא. כל הציוד שלי זה ציוד שמגיע מהודו. הדוגמאות שאנחנו רואים כאן באמת מראים את האירועים הנוספים שאני מתעסקת איתם. אני עובדת עם הרבה נשים, ויצו, כן? ויצו זה המון קבוצות שרוצות לחשף לתוך התרבות, הרבה נשים עם הביגוד ההודי, חינות הודיות, כן? ושוב, לקהל ההודי זה מדהים, כאילו, זה נפלא באמת לראות שקהל ההודי מתחבר לזה. אני עובדת עם בתי ספר, ואפילו עשינו אירועים לאגודת הקים. זה מדהים לראות איך תרבות הודו יכולה להגיע לכל נישה ולדבר לכל אחד עם כל הוויזואליות שלה. כן, זהו. יש פה שמחה. המון שמחה, נכון? כשאתה עני, מה נשמע?
ושזה מתוק. טוב, תודה רבה לך, מירב, על הדברים האלה. בבקשה, תודה לך. אירון, אנחנו נשאיר את זה כאן על השולחן. אולי זה ייתן לך איזה השראה מהכוכבים. קודם כל זה נותן השראה לכולם, כי הפילוסופיה ההודית הרי מדברת במונחים של שחרור. המונחים האלה של מוקשה, של נירוונה, זה משהו אחר לגמרי מאשר היהדות, או התיקון הקבלי. המושג המרכזי שם הוא שחרור, נכון? נכון. זה משהו, בוודאי שזה משהו משחרר אותך. רגע. אולי אתה תשחרר את עצמך מהתפיסות המוטעות שלך לגבי החיים, ככה הם אומרים. אז נכון? מה המינימום זמן שצריך לבלות בהודו כדי להתחבר, מירב? כי וואו. אם יש לי שבועיים, זה לא יספיק זה לי. לא זה. תחושת הגועל לא תעבור. זה פשוט הצצה מלמעלה, טעימה, ומי שאוהב, הוא פשוט ירצה לחזור שוב. אז הנה, המלצה בשבילכם, מה לעשות בקרוב? פרסומות. ירון